טוב, אנחנו מדברים על חניקות גיליוטינה מהפרונט הדלוק, ומהן ההגנות של זה שנחנק, ואז מה הקונטרות של זה שחונק, איך הוא יכול כן להמשיך להגיע ליתרון מסוים. אז קודם כל, כאשר ארז בא לחנוק אותי בגיליוטינה מהפרונט הדלוק, והוא מתחיל להתיישב לאחור, אז מה שאני רוצה לעשות זה לקפוץ לסייד הנכון. כלומר, איך שהוא מתיישב, אני רוצה להיות פה, להיות בסייד. אני רוצה להיות בנקודה הזו, כי בנקודה הזו הוא לא יכול לחנוק. הכפל של המרפק שלו נמצא על העורף שלי ולא על הצוואר. זו יציאה ראשונה מקדימה. אם ארז יתיישב וכבר שם את הרגליים במקום, פה. בנקודה הזו אני לא יכול כבר לקפוץ, כי יש את הרגל של ארז פה על הגב שלי שמפריע. אז לא תהיה לי ברירה, אני אהיה חייב לבלום את הרגל התחתונה וליפול על הגב שלי. פה יכול להיות קצת קרב ידיים, אולי הוא ינסה להמשיך בחניכה אחרת. את הראש זה עדיף, תפוס את הראש ולעלות אליו. מה ארז צריך לעשות בהמשך לדברים האלה? עכשיו, נניח שאני מתחיל לחנוק את ארז פה, והוא קופץ לסייד הנכון עבורו. אוקיי? פה. כאן המרפק שלי נמצא מעל העורף, אני לא יכול לחנוק אותו בחניקה הזו. מה שאני כן יכול לעשות, חניקה ככה די ערמומית כזו, אני יכול את היד לא שעל הראש, היד השנייה, להוציא ממתחת לבית ג'רי שלו, ולהכניס פה, לשים את האגרוף על העורק. פה, תרים את הראש? פה, זה נראה ככה. אני תופס את היד של עצמי, והיד נכנסת פה, אגרוף על העורק, פה. וזה בעצם כמו יחזקאל נוגי, רק מלמעלה. זה נראה בצורה כזו. אני לוחץ פה. עוד פעם. מכאן, זו החניקה. אוקיי, היד נכנסת מכאן, היד השנייה תופסת, זו החניקה. בנוסף, מה שאני יכול לעשות, כשהוא קופץ לצד ההוא, אז התחלתי לחנוק, הוא קופץ לצד ההוא, אני מוריד יד על הרצפה, שומר על הצ'ין סטרפ, שומר על התפיסה הזו בסנטר, ואני קם ביחד איתו. ואז אני יכול להמשיך לתקוף את הפרונט הדלוק במקום להיתקע תחתיו בסייד. אז זה כבר קודם כל שיפור גדול. עכשיו, אם נדבר על ההגנה המאוחרת, שבה ארז מפה מפיל את הגב שלו על הרצפה, ואז ממשיך להתגלגל ובורח לי, ואז אנחנו פה באיזשהו ריסטארט כזה, אז מה שאני צריך לעשות זה להמשיך איתו ולנסות לסיים במאונט. אז אני מתחיל פה את החניקה, אני קולט שהוא מתחיל ליפול, אני רוצה להמשיך איתו ולסיים במאונט. כמובן הסיומת של הגיליוטינה, כמובן היא לא נעשית על ידי משיכה של גב לאחור או הרמה חזקה של הידיים, אלא היא נעשית על ידי קיבוץ הצידה. אם יש פה את החלל הזה שפה נמצא הראש של ארז, הצוואר של ארז, אז אני עושה את התנועה הזו, אני מקווץ הצידה. תנועה מאוד חזקה. בנוסף, עוד נקודה אחת למחשבה, כשאני תופס מישהו בגיליוטינה, אני רוצה לתפוס עמוק בתוך בית השחי שלי, ואני רוצה לשים את היד שלי עמוק בשקע המרפק שלי. זאת אומרת, זה לא יהיה בצורה כזו רדודה, אלא אני ארצה להרים אותו לתוך בית השחי ולסגור פה, אני מאוד חזק, וגם להרים את היד אליו ולסגור בצורה כזו על הצוואר. כאן. ואז פה הרבה יותר חזק. ככל שזה קרוב לתוך המפרק, הכוח הרבה יותר גדול.